אז מה אני רוצה לדבר איתכם? אני רוצה לספר לכם סיפור על שני מקרים אמיתיים שקרו לנו. מקרה אחד, אנחנו מקבלים טלפון מחברה פיננסית גדולה במשק, אחת מהחברות הגדולות יותר, היא מבקשת שנבוא להתייעצות מהירה, ואנחנו רואים תצלום של, זה נראה כמו טבלה, עם פרטים של 50 לקוחות שלה. 50 לקוחות משמעותיים של החברה הפיננסית, ובתוך הטבלה הזאת יש נתונים על... מה הסכום שיש לו, מה ההפקדה, מה החשבון בנק, מה הפרטים האישיים, והם שואלים אותנו מה לעשות. 50 פרטים של לקוחות. השאלה הראשונה שלנו היא כמובן מטבע הדברים, אתם יודעים מאיפה זה נלקח, יש לכם אינדיקציה מאיפה הטבלה הזו מגיעה, ממי היא נגנבה, לחברה אין מושג. החברה רק קיבלה במייל תצלום של פרצות של 50 לקוחות ואיום. שרשימת הלקוחות המלאה תופץ. הסיפור השני הוא סיפור על בית חולים. אחד מהרופאים באותו בית חולים מנסה להיכנס למערכת המחשב שלו בשביל להיכנס לטפל באחד החולים שמגיע אליו, חולה במצב מורכב, ומופיע לו על המסך מה שנקרא blue screen, מסך כחול שאומר, המידע במחשב שלך הוצפן אם אתה מעוניין גישה למידע שלך תשלם, הסכום היה שווה בערך ל-500 דולר. הרופא הזה, כמסתבר, מחליט לשלם את 500 הדולרים האלה ולהיכנס למידע שלו. הוא לא מספר לאף אחד במערכת הבריאות, הוא קצת מתבייש על רמת ההגנה, אף אחד לא יודע על זה, אבל אז קורה שלב הבא בסיפור. הוא מטפל בילדה בת חמש. הילדה בת חמש נמצאת אצלו במרפאה, וכשהוא מסתכל ברשומות הרפואיות, משהו מוזר לו. הוא רופא הרבה שנים, רופא ילדים, והממדדים שיש לילדה הזאת לא נראים כממדדים של ילדה בת חמש. למען האמת, זה נראה הרבה יותר כממדדים של גבר בן 70 חולה דיאליזה, חולה מטופל דיאליזה. הממדדים פשוט לא מתאימים. הוא לרגע נלחץ. הוא מבין שיכול להיות שיש קשר מסוים בין הסיפור הקודם, שהוא לא נכנס למידע שלו, לבין אותה רשומה רפואית כרגע, שנראית לו מוזרה, היא לא מתאימה למטופלת שלו. אבל הוא לא יודע את הקשר בין הדברים, הוא מחליט לגלות זהירות ומדווח להנהלת בית החולים. זה הקטע שבו אנחנו נכנסים לתמונה, האי-טים של הסייבר. אנחנו מגיעים אליהם למשרד, חננות כמו שאנחנו, ושואלים את השאלה, רגע, מאיפה זה הגיע? הדבר היחיד שאנחנו יודעים זה שהרופא מחובר היה למערכת הרשומות הרפואיות של אותו בית חולים, ואנחנו יודעים שמערכת הרשומות הרפואיות שבה הוצפן המידע היא גם מערכת הרשומות שממנה הוא משך את הרשומה שהייתה כרגע של הילדה בת חמש, אך לא נראתה כזו. אנחנו מנסים להבין האם יש קשר בין המקרים. האם אותו מקרה של הצפנת הרשומות קשור במקרה של שיבוש המידע. אנחנו מתחקרים את הרופא ואחרים ואומרים, תשמעו, זה קורה לנו מעת לעת. יש תקלות אנושיות. פקיד או פקידה מקלידים בטעות אפס במקום הלא נכון ואנחנו מקבלים רשומה שגויה. קורה לפעמים שבגלל שם משפחה זהה מישהו מתבלבל, קרה לנו בעבר. אבל הם אומרים, עכשיו נלחצנו. אנחנו לא יודעים האם הרשומה הרפואית הזאת ששונה היא כתוצאה מפריצת סייבר שקשורה למה שחווינו קודם, או זה סתם עוד אחת מטעויות האנוש. זה הקטע שבו הפרקטיקה שלנו בדרך כלל מגיעה לפעולה, ואנחנו צריכים לעשות פעולה שנקראת פורנזיקה. אנחנו צריכים לנתח בעבור הארגון לאותו מוסד פיננסי שקיבל איום עם רשומת הלקוחות שלו שאמרו אנחנו נפרסם את כל רשומת הלקוחות עם המידע הוא רוצה להבין מה היקף האירוע האם זה סתם רשומת לקוחות אחת שדלפה אולי מבמקרה תדפיס שמישהו לא גרס וזרק בפ... בפח או מטעות שהייתה באיזה מסך שמישהו צילם או מאיזה דלף נקודתי ממחשב או שמא באמת מישהו גנב את כל מאגר הלקוחות של אותה חברה פיננסית. האירוע שונה לחלוטין. אם מישהו גנב בסך הכל איזה דף מאקסל שדלף, אירוע לא נעים, מטפלים בו, מדווחים ללקוחות, זה נגמר. אם מישהו גנב את כל רשימת הלקוחות של המוסד הפיננסי, יש לנו אירוע קצת כמו שקרה ללאומי קארד. זה כבר עירב את השב"כ ואת היועץ המשפטי, פאניקה לקריסת המערכת הפיננסית. גם בבית החולים, אם בסך הכל מדובר בטעות אנוש ואין קשר בין המקרים של אותו מידע שהוצפן והתקלה בנתונים, קורה, יש במערכת הבריאות תקלות אנוש בהקלדה. אבל אם יש קשר, ואם תוקף הצליח להיכנס למאגר הרשומות הרפואיות, ויש לו את היכולת לא רק להצפין את הנתונים אלא גם לשנות אותם, יכול להיות שבאותו יום בדיוק חולים שמגיעים לניתוח, חולים שמגיעים לדיאגנוזה, יקבלו טיפול על בסיס מידע רפואי שגוי. כשאני מעביר את הסימולציה הזאת למנהלי בתי חולים, הם אומרים, אין רופא שיעז לטפל בחולה אם הוא חושב שזוהם המידע הרפואי. איך אנחנו יודעים, האם זה דבר נקודתי או טעות אנוש של אירוע סייבר? בשביל זה כלי העבודה שלנו הם רשומות. אנחנו בעצם ה-CSI של עולם הסייבר, אנחנו אלה שחוקרים את האירוע. מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים להבין את הלוגים, אותו תיעוד של מערכות המחשב למה קרה. אנחנו צריכים להיכנס לתוך מערכות קצה ולהבין איזה תוכנה הופעלה בהם על ידי איזה משתמש. אנחנו צריכים מתוך כלי הסיקיוריטי של הארגון לחלץ את ההתראות שהם נתנו ולנסות לבנות מהם את הסיפור של מה שקרה. האם היה תוקף? לאיפה הוא נכנס? באיזה מחשבים הוא פעל? איזה קוד הוא הפעיל? איזה עוד מחשבים נדבקו? איזה עוד משתמשים היו חלק מהאירוע הזה? השאלות שלנו הן תמיד מי הוא התוקף, מאיפה הוא הגיע, מה עוד הודבק, מה היקף הנזק, מה הסקופ של האירוע הזה. זה חיוני לנו בשביל להבין איך תוכנית המענה, האם זה מענה נקודתי ומצומצם או שיש לנו אירוע גדול, זה גם חיוני לנו בשביל להבין איך עושים מיטיגציה, טיפול באירוע. אבל פה המסר שלי, רוב הארגונים שאנחנו מגיעים אליהם פשוט לא מוכנים. זה מדהים אותי שוב ושוב, אנחנו מגיעים לחברות פארמה גדולות, חברות תשתיות, בנקים. חברות תקשורת וכדומה, וכל פעם נדהמים לגלות שהם פשוט לא הניחו שהם יהיו חלק מאירוע סייבר. אז הם לא שמרו את המידע הזה. הם לא שומרים לוגים. מערכות הקצה שלהם, אין להם אייג'נטים שאתה יכול לתשאל אותם. מערכות הסיקיוריטי שלהם לא מביאות את המידע בצורה אחודה שאפשר לתשאל אותו. אין להם נוהל סדור איך אפשר להוציא מידע ממערכות כדי שיאפשר לנו לחקור את האירוע. ואז אנחנו מבזבזים זמן יקר, ותבינו, זה כבר לא אירוע רק של האנשים הטכניים, זה אירוע של ההנהלה. האם הנהלת בית החולים מבטלת היום ניתוחים? האם המוסד הפיננסי מבין שהוא נערך לקראת פיאסקו? המנהלים משוחחים איתנו, הם בלחץ. מה האירוע? במה אנחנו מטפלים? ואין לי תשובה. כי עד שבתוך מערכות המידע אני לא אוכל לדעת ולחקור אותם, ולהבין האם זה אירוע נקודתי קטן או שזה אירוע מג'ורי, אני צריך את הדאטה. הכלים שאיתם אני עובד זה דאטה. זה הלוגים, זה המערכות, זה היכולת לתחקר אותם. ואם הוא לא קיים, אין לנו את התשובה המהירה. זה לפעמים יכול לקחת ימים או שבועות להגיע לתשובה הזאת. אז מה אנחנו באמת עושים? אנחנו מתדרכים ארגונים, אל תתעסקו רק במניעה. לא רק בפיירוולים ובאנטיווירוסים ואיי-פי-אסים ואיי-די-אסים, תתעסקו בלהיערך לאפשרות שתהיו נתונים לאירוע סייבר, ושאתם אכן מכינים את עצמכם לאירוע. מאוד טכני, מאוד בנאלי, תאספו לוגים, שמערכות הסיקיוריטי שלכם ייצרו מידע בשפה זהה. תייצרו מערכות תשאול שאתם יכולים לשאול את זה, תאספו מודיעין שאפשר יהיה להצליב אותו מול זה, תאפשרו בתחנות הקצה שלכם יכולת לאג'נטים שאפשר לאסוף במידע. כי אם יהיה אירוע סייבר, אתם חייבים לספק לנו את הכלים לעזור לכם לדעת מה היקפו ואיך מטפלים בו. וזה ההבדל בין טיפול טוב באירוע ולא. תודה רבה.